לבלובי, את חושבת שהייתה לך ילדות מאושרת? נכון שהייתה לך ילדות מאושרת? הייתה לך ילדות מאושרת? היי, שירה בחדר מטפלת, בוא ננעל אותה. נו די, לבנת, נו, תני לי לצאת כבר. שירה, את לא יוצאת, את נשארת פה היום. נו די, לבנת, נו, תני לי לצאת. כשאמא שלי הייתה קטנה, אז אמא של הסבתא טילה לקחה אותה כל ערב לבית הילדים. וככה הן היו עומדות ומדברות דרך החלון. אמא ואבא שלום. החלטתי לברוח למקום אחר, כי אני לא יכולה יותר פה. אל תדאגו לי. לקחתי איתי בקבוק מים וחלה. אוהבת אתכם. אני. אם נגיע לסין, אז יהיה בור מהבית שלנו עד סין. נהיה הראשונים, החדשנים, שהמציאו דרך חדשה. נתיב חדש של נסיעה לסין. אני קצת מאוהבת בו. אבל בגלל שהוא מתחרמן ומתנשק באופן קבוע עם גלי ורונית, ובאופן לא קבוע עם שאר הבנות, אז אני לא מתכוונת להיות עוד אחת נורא יפה. תודה. רוצה להתנשק? הוא חמוד. ואני אוהבת אותו. אולי איתי זה יהיה אחרת. אבא, תגיד. אתה ואמא, הזדיינתם פעם? היי, מה נשמע? לבלובי. זה לא נהוג. אומרים שהייתה הפקרות, שהילדים יצאו סרוטים, חברה מנוונת, לכל אחד יש מה להגיד. לא מבינים שהיה פה ניסיון פנומנלי ליצור חברת מופת. לבנת, את חושבת שמגיע לך יחס מיוחד? גברת! גברת! אני מפחדת שנהיה מהלא מקובלים. שאף אחד לא יאהב אותי, ולא יהיו לי חברים.